אמפיזמות, אמפיזמה ריאתית. מה זה אמפיזמה ריאתית? גידולי ראייה יש מעט נשים. על אמפיזמה ריאתית יש לכולם. יש כל מי שמיישן יש לו אמפיזמה. לא לכולם, אבל יש אמפיזמה דרגה קלה, יש אמפיזמה דרגה יותר מתקדמת. אז אם בן אדם קשה לו לנשום, אז הוא מחפש דרכים איך לנשום יותר טוב. כמו שאנשים עם פקטוס, עם עיוותים של דופן בית חזה, רוצים שזה לא יהיה בור, ככה אנשים באמפיזמה רוצים עוד אוויר. אנחנו עושים ניתוחים באמפיזמה בלי הרדמה. אנחנו עושים הרבה ניתוחים עם הרדמה אפידורלית. אנחנו עושים כמו ניתוחים בראייה נושמת. אם אנחנו נשווה. אם נגיד עושים ניתוחים בלב שפועל, ככה אנחנו עושים ניתוחים בראייה שנושמת. גם קשה מאוד, זה לא פשוט, אבל אנחנו עושים את זה. אז אנחנו גם כבר לפני 5-6 שנים התחלנו לעשות את זה, ויש לנו גם תוצאות לא רעות. יש התוויות מדויקות באיזה מקרים לעשות ניתוחים האלה. התוויות נגד, כן? אם נגיד למישהו יש נפחת ריאות, והם מחפשים פתרון, לא כל אחד יגיע לניתוח. מ-30 איש, מ-20, 25 איש, רק אחד מתאים לו ניתוח. אפשר לראות, לעשות כמה בדיקות, לבדוק מי מתאים, למי לא מתאים, כן? ואם נגיד, בחולים עם נפחת, יש אמפיזמה, נפחת, הריאות, חלקים עליונים פגומים בריאות, אז באמת מתאים לו ניתוח וחולה יכול להרוויח עוד כמה שנים עם נשימה טובה. האם מישהו עוד בארץ עושה ניתוחים האלה? לא, אף אחד. אז פה אנחנו רואים שהחלקים העליונים של ריאות הם פגומים פה. זה ככה נראה את זה בווידאו, רואים את זה ראייה פה. מורידים חלק של ראייה, חלקים עליונים לא פגומים, החלקים תחתונים מקבלים יותר אוויר, וככה אנשים נושמים יותר. יש כמה בדיקות שצריך לעשות. אם מישהו חושב לשפר את המצב הנשימתי שלו, יש כמה בדיקות שחייבים לעשות. תמיד כשאתה עושה משהו, צריך לדעת מתי אי אפשר לעשות את זה. אז יש מקרים מסוימים מתי שאי אפשר לעשות את זה. אם לא יודעים לעשות את הניתוחים, יותר טוב לא לעשות את זה. זה דבר ראשון. אם חולה יש בעיה הנשמתית קשה להנשים אותו, יותר טוב לא לעשות את זה. תמיד אם קשה לעשות את זה בלי הרדמה, אפשר לעשות את זה, להכין אותו ולעשות אותו עם הרדמה. ותמיד יש אופציה.